יש שתי סיבות למעשה התערוכה הזאת. קודם כל סיכמנו 27 יום קשים ואינטנסיביים מאוד בתיעוד המלחמה באוקראינה, רונן ברגמן ואני, כצוות של עבור ידיעות אחרונות וויינט, ולמעשה הייתה תחושה שהפסיקו לדבר על המלחמה, הפסיקו לשמוע על המלחמה, אנשים ניגשים שואלים אותי אם נגמר, ממש לא נגמר, המלחמה ממשיכה והמתים נערמים, ואנחנו חשבנו שצריך לעשות מעשה גם בשביל להרים חזרה את המודעות לנושא של המלחמה באוקראינה, ועוד יותר חשוב מזה, לייצר פה מנגנון שידע להכניס כסף בשביל להקים מרכזי סיוע בגבולות אוקראינה לנשים וילדים, לפליטים. בעצם חברנו פה כמה גופים ביחד, שידיעות וויינט הוא אחד מהם, כמובן מערכים אותנו ושותפים לדרך מרכז פרס לשלום ולחדשנות, שהם איתנו ממש לאורך כל הדרך, וארגון ישראל, שהם למעשה אלה שמקימים את המרכזים, והמטרה היא לגייס כסף ולהקים מרכזי סיוע. זאת אומרת, זאת תרומתנו הצנועה, להחזיר חזרה למקום שבו פעלנו וראינו והתרגשנו ונחרדנו, ואנחנו חושבים שזה הדבר הנכון לעשות. זאת אומרת, קודם כל, בדברים שראינו וחווינו, זה היה מטורף. לא האמנתי שאני ב-2022 עומד על אדמת אירופה ומתעד פשעים נגד האנושות. זאת אומרת, אין דרך אחרת לתאר את זה. זאת אומרת, הקטישה שאנחנו ראינו בבוצ'ה ובאירפין, גם תיווח של אוכלוסייה אזרחית וערים שהן הרוסות לחלוטין, והוצאות להורג וקברי אחים, זה פשוט בלתי נתפס. אני אומר, צולמו 60,000 תמונות בימים האלה, ב-27 יום האלה שהיינו באוקראינה. זה מורכב מאלפי סיפורים, באמת. זאת אומרת, מה שניסינו לעשות פה בתערוכה, זה באמת שיהיה גם גיוון וגם איזשהו סיפור מאחורי, ובשביל זה בדיוק אנחנו מזמינים את האנשים לבוא ולחוות, ויש לא רק טקסט על כל תמונה, שזה חלק מתוך הכתבה שרונן כתב לאורך הימים שהיינו, זאת אומרת, מהכתבות ששודרו שהיינו באוקראינה, יש QR קוד על כל תמונה שאפשר ממש לחזור לכתבה המקורית ולקבל אותה במלואה. אז יש פה אינסוף אינפורמציה, גם הוויזואלית של התמונה, אבל גם הטקסטואלית של מה שעשינו בתקופה הזאת שתיעדנו משם. ובזמן קצר מאוד, בתנאי מלחמה, שהאוקראינים ממש לא עוזרים, ושמים, יש אלפי מחסומים בתוך הערים, הכל חסום, איך יוצרים רשת קשרים שתאפשר את הנגישות גם לאנשים בדרג של קבלת החלטות, גם שנדע מה קורה למרות העוצר והמחסומים, גם להגיע לשם וגם להרוז את כל הדבר הזה בזמן קצר, תוך כדי התחקיר של מחר, כדי להספיק ללילה לעיתון ולהספיק את המוספים בסוף השבוע. וזיו ואני פיתחנו איזושהי שיטה, כדי, היינו רק אנחנו, עיתונים גדולים בעולם, היה להם מאבטחים ומתרגמים ותחקירנים, זה רק אנחנו, אבל הצלחנו, אני חושב, מכפיל ומשלש כוח, כל אחד הלך למקום אחר, כל אחד הפעיל אנשים אחרים, ובסך הכל, ה-accumulation, הריכוז של הכל ביחד, הוליד את החומר הזה, 146 כתבות, 122 עמודים בעיתון, עם הרבה מאוד וידאו, הרבה מאוד רעיונות, הרבה מאוד כתבות גם בוויינט. עם ההכרה הזאת, שזה האירוע ההיסטורי הכי חשוב, מהסוף מלחמת העולם השנייה. שיש כאן בעיני העולם את ההבחנה הכי ברורה בין טובים לרעים. שזה כבר, אני לא יודע איך זה ייגמר, אבל זה כבר שינה את ההיסטוריה, לא רק של אוקראינה, לא רק של רוסיה, של כל העולם, עם ההכרה הזאת שאנחנו צריכים להיות שם כדי לספר את זה. שני ישראלים שמספרים לישראלים, עם ההכרה הזאת יצאנו, ואני חושב שהיא צריכה להביס לפחות את רוב הקשיים. בואו ננסה לרתום את התערוכה הזאת לעוד שני דברים. זאת אומרת, קודם כל להעלאת רמת הסיקור, גם כשזה לא בכותרת הראשית, ודבר השני, לאסוף כסף כדי להקים מעונות, מחסות, בתי מחסה לנפגעי הזוועה הזאת. זאת אומרת, לנסות לא רק לסקר, חשוב מאוד כמובן, לא רק לסקר, אלא גם באמת לבוא ולנסות לסייע איכשהו, ואנחנו מאוד שמחים על השותפות הזאת, וכולם פה בהתנדבות, אנשי ויינט וידיעות אחרונות ומרכז פרס לשלום וישראל, שהם אלה, הם הגוף שאליו מתועלים הכספים שאנחנו hopefully נאסוף, כדי להביא איזושהי עזרה. היד הזאת שעולה מתוך קבר האחים, אחד מקברי האחים ליד הכנסייה אנדרי פרובזבני בלב בוצ'ה, זה זיו אמר באותו, כשראינו את זה ועוד גן ילדים הרוס באותו יום בבוצ'ה, הוא אמר זה פשעים נגד האנושות. ואמרתי, זאת צריכה להיות הכותרת הראשית של מחר. זה והמילה פשעים נגד האנושות. בעינינו ראינו. וזה מה שהיה.
והתמונה הזאת היא בעיניי, היא מסמלת הכל.